הנושא שלנו היום, הנרטיבים של הערבים בנגב, הנרטיב של הערבים בנגב, והדרתם משיח שלום. לכאן אנחנו הזמנו את האורחת שלנו, סנה מברי, עורכת דין, היא אחראית על התחום של ענייני ערבים בנגב, באגודה לזכויות סנה, את בבקשה להציג את עצמך, ואחר כך למציג. אוקיי, אז שוב פעם, ערב טוב לכולם. תודה, סאבר. שמי סנה אבן ברי, אני עורכת דין במקצועי, כפי שסאבר ציין, ואני עובדת מזה מספר שנים באגודה לזכויות האזרח, כמי שאחראית על תחום זכויות הקהילה הערבית הבדואית בנגב, ואני גם במקור מהנגב. אז אני רוצה להתחיל את השיחה שלנו היום באמת בהצגת קצת מהרקע ההיסטורי להיווסדות הכפרים הלא מוכרים בנגב. אני גם רוצה להציג נתונים ועובדות ותמונת מצב לטובת מי שאינו בקי, בפרטי המקרה של הכפרים הערבים הלא מוכרים בנגב, והמאבק של תושבי הנגב להכרה. אז אני באמת רוצה ככה להתחיל עם הדברים הבסיסיים ולציין את העובדות שנתונות לנו. האוכלוסייה הערבית הבדואית בנגב מונה מעל ל-250 אלף אנשים, וכשמדברים על האוכלוסייה ניתן לחלק אותה לשתי קבוצות על פי באמת צורת המגורים. על פי הערכות שונות, אני אומרת הערכות שונות כי הסטטיסטיקה היא אינה מדויקת, גם מטעם רשויות המדינה, ויש פערים בין ארגוני חברה אזרחית ובין המדינה, אז הערכות שונות מדברות על בין 25 ל-40 אחוז מהאוכלוסייה חיים בכפרים הלא מוכרים, שנעדרים כמובן תשתיות פיזיות, אין להם מים, אין להם חשמל, אין כבישים, אין בתי ספר ואין שירותים בסיסיים אחרים. ובעצם היום קיימים 35 כפרים לא מוכרים, המדינה הכירה ב-11 מתוכם במהלך שנות ה-2000, חלקם נמצאים במקומם עוד מלפני קום המדינה, ואחרים קיימים מזה עשרות שנים, אחרי שתושביהם הועברו מאדמותיהם ההיסטוריות, על ידי המדינה למקום שהם חיים בו היום, בזמן השלטון הצבאי. ויתר האוכלוסייה, משהו כמו 60 אחוז, חיים ביישובים מוכרים. היישובים המוכרים האלה, אנחנו קוראים להם עיירות, שהוקמו במהלך שנות ה-70, ופחות או יותר מצבם התכנוני מאוד מאוד גרוע, והם מדורגים בתחתית הסולם הסוציו-אקונומי מבין היישובים שבנגב. מכאן אני רוצה בעצם לפתוח את הדברים עם ציטוט של משה דיין משנת 63 שהופיע בארץ, ואני חושבת שהציטוט הזה ממסגר את הדיון שלנו כשאנחנו מדברים על הקהילה הערבית הבדואית, ומשה דיין אומר ככה: צריך לעשות את הבדואים לפועלים עירוניים, בתעשייה, בשירותים, בבנייה ובחקלאות. 88% מתושבי מדינת ישראל אינם חקלאים. יהיו הבדואים חלק מהם. אמנם זה מעבר חריף, פירושו שהבדואי לא יחיה על אדמתו ועם אדריו, אלא יהיה לעירוני הבא הביתה אחר הצהריים ונועל נעלי בית. ילדיו יורגלו לאב הלובש מכנסיים, בלי שבריה, ואינו פולה קינים בציבור. הם ילכו לבית ספר מסורקים עם שביל. זאת תהיה מהפכה. אך אפשר לסדר את זה במשך שני דורות. לא בכפייה, אבל בהכוונה מצד הממשלה, מציאה זו ששמה בדואית תיעלם. ואנחנו נוהגים להשתמש בציטוט הזה לא פעם, כי כמו שאמרתי, זה ממסגר את היחס של השלטונות כלפי האוכלוסייה הבדואית, ממש בשנותיה הראשונות של המדינה, משנת 63, שראו את הבדואים כאיזה ייצור פרימיטיבי,
שצריך להציל אותו, וצריך להביא את הנאורות לפתח דלתו, ולהפוך אותו לדמות המודרנית הזאת בצלו של משה דיין וצולם של החלוצים שהיו בשנות ה-50 ובשנות ה-60. וזה בעצם היחס היה כלפי האוכלוסייה הבדואית. אז כשאנחנו מתחילים לדבר על מדיניות הממשלה כלפי האוכלוסייה, אנחנו יכולים לסכם את זה בכמה צעדים. הצעד הראשון היה באמת ניסיון לרכז את הבדואים בנגב מהמרחב שהם גרים בו לתוך מרחב מצומצם. לאחר שנת 1948, על פי ספרות ואקדמיה, נותרו בנגב כ10,000 תושבים ערבים בדואים. את 10,000 האלה, המדינה לקחה והכניסה לתוך אזור שנקרא אזור הסייג, או בערבית סייאג', שמשמעותו בערבית גדר. מדובר במשולש שנמצא, הנה פה מפה שיכולה בעצם להדגים על מה אני מדברת. אם זה כל שטח הנגב, המשולש הזה הוא המשולש שנקרא אזור הסייאג', והוא נמתח מהיישובים באר שבע, דימונה וערד. אז אם תוכלו למתוח קווים, ייווצר לכם בעצם המתחם הזה, הפרימטר הזה, שבו בעצם רוכזה האוכלוסייה שנותרה בנגב. אנחנו מדברים על שטח של כמיליון דונם, וכשאנחנו מדברים בעצם על שטח הנגב, אנחנו מדברים על שטח של 60% משטח המדינה הוא בעצם הנגב. אז אתם יכולים לתאר לעצמכם את סדר הגודל שאנחנו מדברים עליו. ובעצם אחרי הצעד הזה, אזור הסייאג' בעצם נקרא, הכוונה למה שנקרא הפזורה הבדואית, יש לנו שאלה, תכף נגיע לזה. הפזורה הבדואית, כשאומרים פזורה הבדואית, מתכוונים בדרך כלל לכפרים הלא מוכרים. באזור הזה יש גם כפרים מוכרים ויש גם כפרים בלתי מוכרים. אז בכל מקרה, אז אחרי שרוכזה האוכלוסייה בתוך השטח הזה של אזור הסייאג', והשטח הזה היה תחת שלטון צבאי, בוא נזכור, עד שנת 1966. כלומר, כל מהלך שהיה צריך להתבצע פה, כל יציאה וכניסה מהשטח הזה, היה צורך באישור צבאי. כל הכנסה של חומרי בנייה, בניין והקמה של מבנים, היה צריך למעשה לקבל אישורים. זה היה שטח צבאי סגור עד 1966. המהלך השני שהמדינה נקטה בו, בהקשר לבדואים, הייתה בעצם החלטה של איור כפוי, שזה בעצם מתקשר לאותו ציטוט שהבאנו תחילה ממשה דיין. בהחלטה הזאת היא בעצם קבעה שיתחילו להקים עיירות בעלות אופי עירוני פרברי, והעיירות האלה לתוכן הם בעצם ירכזו את האוכלוסייה הבדואית. כמובן המחשבה הייתה שיהיה מאוד קל לקחת את הקבוצה הקטנה הזאת יחסית, 10,000 איש, ולהכניס אותם לתוך העיירות, אבל המדינה והמדיניות נתקלה בהתנגדות מצד התושבים. כאלה שלא הסכימו למעבר מהכפרים ההיסטוריים שלהם, בגלל הקשר שלהם לאדמה ובגלל הקשר שלהם לבית שלהם, וכאלה שאמרו, אנחנו לא מוכנים לעבור פעם נוספת. אתם העברתם אותנו פעם אחת מהאדמות שלנו לאזור הסייאג', אנחנו לא מוכנים לעבור פעם נוספת לתוך העיירות שאתם מתכננים עבורנו. ובכלל, העיירות האלה, הן לא מתאימות לנו, הן לא מתאימות לאורך החיים שלנו. אלה מדובר בעיירות עירוניות, שבלתי, שאורך החיים שלנו לא בא לידי ביטוי בהן, אנחנו לא יכולים לעסוק בחקלאות, אנחנו לא יכולים לעסוק בראיית צאן, אנחנו לא יכולים לעסוק ולחיות כפי שאנחנו חיים,
ואני תמיד אוהבת להביא את הדוגמאות האלה על המשפחה שלי באופן אישי, דודים שלי, שעד היום הדוד הזקן של אבא שלי גר בתל שבע, שהיא אחת העיירות שהוקמו בסוף שנות ה-60. עד היום מאחורי הבית יש מכלאה לכבשים, ובקדמת הבית יש את השג, יש את האוהל. והוא לא נפרד משני האלמנטים האלה. וזה באמת מאפיין את מרבית הבתים שקיימים בתוך היישובים האלה, שבעיקר הדור המבוגר יותר לא הצליח להתאקלם לתוך הקופסאות, לתוך הריבועים האלה אנחנו קוראים, של ארבע קירות, שבעצם נועדו לאייר את התושבים ולרכז אותם בשטחים מוגדרים וביישובים מוגדרים. המהלך השלישי, פה זה עוד מפה אם אתם יכולים לראות, אז בעצם הכתמים הירוקים הם שבע העיירות שהוקמו במהלך שנות ה-70 ובמהלך שנות ה-80, וברקע אפשר לראות גם כן את הכפרים הלא מוכרים, 35 במספר, מתוכם, ובנוסף, 11 יישובים נוספים, כפרים נוספים שקיבלו הכרה במהלך שנות ה-2000, אבל מצבם התכנוני לא השתנה בהרבה, מאחר והמדינה מתעכבת בכל הנוגע לקידום התכנון בהם. אז כלומר, 11 יישובים שקיבלו הכרה במהלך שנות ה-2000, מצבם התכנוני כשהיה מחוסרי תשתיות, מחוסרי מים, חשמל, כבישים, פינוי אשפה בחלק מהמקומות, שירותי דואר, וכל מה שאתם יכולים לתאר לעצמכם. צעד נוסף בכדי להשלים את המהלך הזה, זה היה בעצם ניסיון לפתור את סוגיית הפעלות הבדואית על הקרקע. המדינה הבינה מהר מאוד שהתושבים מתעקשים להישאר על האדמות ההיסטוריות שלהם. התושבים לא מוכנים לעזוב את הכפרים ואת הבתים שלהם ואת האדמה שלהם. ובמהלך שנות ה-70 בעצם ניסו לפתור את הסוגיה של הבעלות על הקרקע על ידי תהליך שנקרא הסדר. למי ש... בכדי שלא ניכנס לתוך מינוחים משפטיים יותר מדי, אנחנו כולנו מכירים את המושג טאבו. טאבו זה מרשם שבו כתוב לכל אחד מה הקרקע שרשומה על שמו. אבל בנגב מעולם לא נעשה הסדר. ובנגב עד היום יש קרקעות שאינן רשומות. אינן רשומות על שם אף אחד. וזה בגלל שבשנות ה-70, נפתח הליך ההסדר ואפשר לתושבים שרצו להגיש תביעות בעלות על הקרקע לבוא ולהגיש את תביעת הבעלות שלהם. כל מי שטען לבעלות על קרקע הלך לפקיד ההסדר ורשם את שמו ורשם את החלקה ואמר זאת האדמה שלי. אלא שחלפו השנים ועד היום, הרבה מאוד מהתיקים האלה או התביעות הבעלות האלה לא הגיעו לבית המשפט. אלה שכן הגיעו לבית משפט, נחלו הצלחה מוחלטת, ובעצם כל תביעה שנדונה בבית משפט, אף בדואי לא הצליח להוכיח את הבעלות שלו על הקרקע. כל תביעה שנדונה בבית משפט, המדינה הצליחה לרשום את הקרקע על שמה. חלק מאוד גדול בזה תלוי בקונסטלציה המשפטית, במנגנונים המשפטיים שהמדינה יצרה בכדי להוכיח את הבעלות. המדינה היום אינה מסתמכת על חוקים ישראלים בכדי להוכיח בעלות בקרקע של בדואי. בכדי שבדואי יבוא ויוכיח בעלות, הוא צריך להסתמך על החקיקה העות'מאנית. וכפי שאתם יכולים לתאר לעצמכם, מאז ועד היום עבדו ראיות, עדים נפטרו, הלכו לעולמם,
והרבה מאוד אנשים לא יצליחו, גם אם ירצו, להוכיח את הבעלות שלהם בקרקע. שאלה נוספת פה מהקהל, לא היו להם שטרים של בעלות על הקרקע, אז יש לזה כמה הסברים. היו כאלה שכן היו להם שטרי בעלות, היו כאלה שהיו להם קושנים, שזה בעצם שטר הבעלות שהיה נהוג אז, הרבה מהם היו כתובים בכתב יד עם תביעות, עם חתימה של תביעת אצבע, אבל רישום לא תמיד נעשה, מכמה סיבות. הבדואים לא רצו בזמנו לשרת בצבא, אז הם נמנעו מלרשום את השם שלהם במרשמים בתקופה של הבריטים ובתקופה של העות'מאנים ואחר כך בתקופה של הישראלים. והבדואים גם לא רצו לשלם מיסים על הקרקע. אז הם חשבו שהדרך הכי פשוטה זה פשוט מאוד לא לרשום אותה. וככה הם השתמטו בעצם מתשלומי המיסים. וטיעון נוסף, הבדואים בזמנו לא חשבו שתהיה חשיבות לרישום הזה. הם ראו את העות'מאנים פה, והם ראו את הבריטים פה, ואז כשהגיעו הישראלים, אמרו, אוקיי, גם אלה ילכו. כמו שאלה באו והלכו, גם אלה יבואו וילכו. אף אחד לא ידע מה המצב הזה, לאן הוא יוביל. אז אנחנו כיום נותרים בעצם עם הרבה מאוד תביעות בעלות שעדיין לא הוסדרו, ועדיין לא נרשמו על שם אף אחד. ובכדי לסבר את האוזן, היום הקהילה הערבית הבדואית מתגוררת על בערך 2% משטח הקרקע בנגב, ואם תביעותיהם המלאות יתקבלו במלואן, הם יגיעו לסך הכל 5.4% מסך האדמות של הנגב. וזה נתון שאנחנו מאוד חשוב להדגיש אותו, כי בהקשר של תפיסת דעת הקהל הישראלית, הבדואים הם פולשים, הבדואים הם גוזלי אדמות, הבדואים הם באים וגונבים, אז אלה הנתונים, אלו הן הפרופורציות שעליהן אנחנו מדברים. עכשיו, מאז שנות ה-70 של תהליכי ההסדר ועד היום, היו מהלכים נוספים וכל מיני ועדות ודוחות ורעיונות כיצד לפתור את הבעיה הבדואית, כי זאת ההתייחסות. ההתייחסות לקהילה הבדואית היא בתור בעיה שצריך למצוא לה פתרון. אבל כל הניסיונות האלה כשלו ולא הצליחו, בעיקר בגלל שמדובר בניסיונות שנכפים על הקהילה, ולא בניסיונות שבאים מתוך שיתוף, שצומחים מלמטה, שנועדו לבוא ולשמוע את הרצונות ואת הפתרונות שהקהילה רואה לנגד עיניה. ואני בטוחה שחלק מכם כבר מכירים את הצעות חוק פראוור, שבעצם זכתה להתנגדות נרחבת, גם מהימין וגם מהשמאל, אני חייבת לומר. הימין התנגד כי אמר, זה יותר מדי, אתם נותנים להם יותר מדי. והשמאל התנגד, אמר שזה מעט מדי. ובין כאן וכאן, המהלך לא צלח. אז בעצם היו לנו חקיקות, היו לנו ועדות. ועדת גולדברג, אגב, שהוקמה בשנת 2007, ושקידמה, הובילה למהלך של קידום חקיקה, הייתה בעצם ועדה שראינו בניצנים ראשונים להכרה מצד המדינה בעוול שנגרם לקהילה הערבית הבדואית. זו בעצם מהפעמים הראשונות שבה ועדה ממשלתית ואומרת, צריך להקשיב לבדואים, המדינה הזניחה אותם עד היום, וצריך למצוא להם פתרונות, וצריך להכיר בכמה שיותר מהכפרים שלהם במקום משובם. אז אלה בעצם חלק הדברים שעמדו ברקע, אבל מאז המהלך של החקיקה של החוק, שבעצם ניסה למצוא פתרון של זבנג וגמרנו, כי זה בעצם היה תוכנית של 5 שנים, שאמרה תוך 5 שנים אנחנו רושמים את כל האדמות על שם, עושים את תביעות הבעלות, מי שמצליח מקבל פיצויים,
ומי שלא מצליח יצטרך לעבור לאחת מהעיירות האלה. ובעצם החקיקה, כמו שאמרתי, לא צלחה, ואנחנו מאז שואלים מה קורה עם הדברים, מה קורה עם הנגב, מה קורה עם כל היוזמות האלה. אז היוזמות האלה נמצאות כרגע בצד, והמדינה בעצם לאורך השנים, ובמהלך השנים האחרונות, החלה להשתמש בכלי התכנוני בשביל להעביר את האוכלוסייה הבדואית מהכפרים הלא מוכרים. ואנחנו מדברים על שלל של יוזמות חקיקה. אנחנו מדברים בעצם על על כביש, על הקמת כבישים, על הקמת יישובים יהודים חדשים, על הקמת אתרי קריאה של פוספטים שנמצאים בשלבי תכנון ופיתוח וקידום שונים. ואני אתן כמה דוגמאות בשביל לראות כיצד הדברים באמת נעשים בשטח. אז בעצם אחת מהתוכניות שאנחנו מתמודדים איתה היום זה תוכנית הקריאה בשדה בריר. בלב כפר שנקרא כפר אלפורה, כפר שקיבל הכרה, אגב, מהמדינה, אבל ההכרה הזאת לא קודמה לשום מהלך ממשי, בגלל שגילו שהכפר הזה יושב על מכרה פוספטים, ובגלל שהאינטרסים הלאומיים אומרים, זה יותר רווחי לנו מאשר להכיר בכפר בלתי מוכר. זה יותר רווחי לנו מאשר לקדם תכנון והכרה ביישוב הזה. אז המדינה היום בעצם נלחמת בתושבים שלה, ומתעלמת מהאזרחים שחיים באזור השטח, ומקדמת את המכרה פוספטים הזה. זו דוגמה אחת. תוכנית שנייה, תוכנית של מבואות ערד. המדינה החליטה להקים 7 יישובים חדשים באזור מבואות ערד, ובעצם החליטה שכל 5 הכפרים הבדואים הנמצאים באזור הזה בעצם ירוכזו ביישוב אחד, במקום להכיר בהם בכל המרחב הזה של שטח שכולל 180 אלף דונם. דוגמה אחרת, דוגמה של הקמת יישובים יהודים חדשים בנגב. ב-2015 המדינה מחליטה שהיא רוצה לקדם ולפתח את הנגב, ובעצם לקדם הקמה של לא פחות מ5 יישובים חדשים, שאגב יש לתוכנית הזאת השלכות הרסניות על כל הנגב, לא רק בהקשר של האוכלוסייה הערבית הבדואית, מבחינה כלכלית ומבחינה חברתית, שהרי מחלישה את היישובים הקיימים, ובעצם מחייבת את הרשויות בהשקעת כספים, והגירה של אוכלוסייה חזקה מהיישובים הפריפריאליים ליישובים החדשים, ככה שההתנגדות ליישובים האלה היא לא הייתה רק התנגדות מצד האוכלוסייה הערבית הבדואית, גם מצד האוכלוסייה היהודית. אבל מה שצרם לאוזן בסיפור הזה, ששניים מתוך היישובים שקודמו הם על גביהם של כפרים ערבים בדואים, כאשר אחד מהם הוא לא מוכר, והשני הוא יישוב מוכר משנת 99, שלא תוכנית מתאר, שלא תוכנית מתאר קיימת. אז הרשויות בעצם מתייחסות למרחב הנגבי, למרחב של הדרום, כמרחב שהוא רק מתושבים, מרחב שבעצם אין בו כפרים לא מוכרים, וכשהיא פותחת את המפות שלה ומחליטה לשים מפעל פה ולאשר כביש פה ולאשר מכרה פה, היא לא רואה לנגד עיניה את הכפרים הלא מוכרים שנמצאים בשטח. הדוגמה אולי הכי בולטת, אני חושבת שזה בעצם הדוגמה של אום אל-חירן, שאני לא חושבת שיש מישהו שלא מכיר אותה, אבל בכל מקרה אנחנו נגיד כמה מילים עליה. המדינה החליטה להקים בעצם ממש על גבי היישוב הלא מוכר אום אל-חירן, שקיים מאז שנות ה-50, יישוב יהודי חדש. היישוב היהודים הזה קוראים לו חירן,
ולאחר מאבק ממושך בערכאות המשפטיות ובערכאות התכנוניות, המדינה אישרה את הפינוי של היישוב הזה, ובאחד, במבצע הגדול משנת 2017, לפינוי היישוב נהרג תושב הכפר ושוטר. אני זוכרת שבאותו היום אנחנו קיבלנו הודעה על המקרה של אום אל-חיראן בשש לפנות בוקר. לאחר שעתיים וחצי יצאה הודעה מטעם הרשויות, מדובר בפיגוע דריסה. התושבים היו מוכנים למאבק, והיה פה פיגוע דריסה, והתושב יעקוב אבו אל-קיען, אשר כנראה מקורב לדאעש, ביצע פיגוע דריסה והרג שוטר במהלך מילוי תפקידו. וכולנו עד היום רואים איך הסיפור הזה התגלגל. לא דובים ולא יער, לא פיגוע דריסה ולא שום כוונה לדריסה. נהפוך הוא, רשלנות מצד המשטרה, וזריקת אחריות והאשמת הקורבן בטעויות. אני רוצה רק, אני ממש לקראת סיום, ואני רוצה להגיד כמה דברים אחרונים, שבעצם כל 35 הכפרים הלא מוכרים בנגב, הם עומדים בקריטריונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, להגדרת יישוב מבחינת המאפיינים החברתיים. מה זאת אומרת? לפי הלמ"ס, יישוב זה מקום מאוכלס, בקביעות, שמתגוררים בו מעל ל-40 בוגרים. עכשיו, אם אנחנו נבחן את כל היישובים הלא מוכרים בנגב, היישוב הכי קטן הוא עם 400 תושבים, היישוב המוכר, היישוב הבלתי מוכר הגדול ביותר, הוא עם 10,000 תושבים. ככה שאם המדינה רוצה, היא יכולה להכיר. והנגב הוא רחב מספיק בכדי להכיל את כל היישובים האלה, ובכדי להכיר בהם במקומם. בעצם האופי שבו החברה הערבית הבדואית מצטיירת במיינסטרים, ובתקשורת, זה בעצם תהליכים של קרימינליזציה, תהליכים ממוסדים שבעצם המדינה מתייחסת הרבה פעמים לאוכלוסייה, או לאוכלוסייה עבריינית, אוכלוסייה שבעצם מצויה בשטח של הפקר, וצריך לנקוט ביד תקפה ודורסנית כלפיהם, או שהיא מצטיירת בעלי שיקולים ביטחוניים ודמוגרפיים, מאחר ואנחנו, יש לנו ריבוי ילודה, ומאחר ואנחנו קרובים לגבולות הגדה, לירדן ולמצרים, אז צריך גם להרחיק אותנו מהגבולות האלה, ולהשאיר אותנו תחת שליטה. וההיבט האחרון, שזה היבט באמת של פרימיטיביות, של מסכנות, היבט של אנחנו צריכים להציל את הבדואים מעצמם, ולכן האדון הנאור צריך להתערב ולאפשר לנו לגור בצורת חיים פרברית עירונית, ולא בצורת החיים התרבותית שאנחנו מבקשים להמשיך לחיות. וזו חשיבה שכמובן מאוד מפגרת מאחור, כי הרבה מאוד מדינות היום שיש בה אוכלוסיות ילידיות וגם מנגנונים בינלאומיים, מכירים בחשיבות של דווקא להשקיע בקהילות האלה, ולהכיר בהם ובתרבות שלהם ובמסורת שלהם, ולא לכפות עליהם את אורחות החיים של תרבויות אחרות. אז אני חושבת שאנחנו נעצור כאן. זה,
אז נעשה כמה, שתיים, שלוש שאלות, ואחר כך נלך לקבוצות הקטנות. כן, ינקלי, בבקשה. אני רוצה לשאול שאלה יותר קשה. ואין, אני מכיר את המצב, ואני מכיר את מדינת ישראל, ובסך הכל לא... הממשלה שלנו מגיעה יותר, איך אומרים, התנגדות, מה שאנחנו עושים. אין לי בעיה עם זה בכלל. ואני רוצה שהבדואים יחיו כמו שהם רוצים. השאלה היא, אני לא מבין איך הבדואים מבינים את... איזה פתרון הם מציעים לעצמם? אם יש 250 אלף בדואים, איך, ממה הם חושבים שצריך להתפרנס? מדינת ישראל, אני יודע, לא רוצים אותם בכלל. השאלה היא לגבי מה הצעה של הבדואים. כי אם את אומרת 250 אלף, 50 כפרים, 5,000 לכפר, באמת איך עושים בית ספר לכל 5,000? איך הבדואים מבינים פרנסה וחיים בכל זאת, מרפאה וכל דבר כזה? נורא מעניין אותי לדעת מה הם מציעים שהמדינה לא מקבלת. תודה, אמר, תודה. השאלה ברורה. תפדל, לסנה. אוקיי, אז הבדואים בעצם הכינו כבר די מזמן תוכנית אב להכרה בכפרים הלא מוכרים בנגב. אנחנו לא מדברים על מספרים ענקיים של יישובים, אנחנו מדברים בעצם על 35 כפרים לא מוכרים. ואנחנו מדברים בעצם על תושבים שמוכנים בהידברות ולהגיע להסכמה עם רשויות התכנון בנוגע לכפר שלהם. הטענה היא בעצם שבתור לאזרח יהודי יש מגוון אפשרויות בחירה. לאזרח היהודי הוא יכול להחליט אם הוא רוצה לגור בעיר, במושב, בקיבוץ, בחווה חקלאית שזה אפשרי בנגב, והוא יכול בעצם לבחור מבין מגוון אפשרויות, כאשר לבדואי מוצע פתרון אחד ויחיד, וזה פתרון של יישוב עירוני פרברי. והבדואים באים ואומרים, אבל אנחנו לא עירוניים, אנחנו עוסקים בחקלאות, ואנחנו עוסקים בגידול עדרים, לא כולנו, יש צעירים, יש דורות צעירים, יש גיוון באוכלוסייה, מי שרוצה היום עובר היום גם כן יש ערים יהודיות בנגב, ואנחנו רוצים את אותו מגוון אפשרויות שיוצע לנו. זה ולדעתי לא. נשמע שתי שאלות, וכי הזמן שלנו ממש, סליחה. אני רוצה לשאול ברשותכם ולהציף את הבעיה ואת הסיטואציה הזו שהזכירה עורכת דין סנה. זאת אומרת, אני עדה גם ושומעת גם בצפון היו כפרים שנכנסו אליהם ב-48, וזכור לי שסבא שלי והשכנים הנוצרים שחיו בעצם ביחד בשלום ובשלווה ובאחווה, נאלצו בעצם להרים את הדגל הלבן, כי אמרו אנחנו לא רוצים לריב עם אף אחד, ובזכות זה שהם הרימו את הדגל הלבן, הם נשארו בבתים שלהם. למה צריכה להיות גישה כזו של להכניע אנשים שהם בעצם לא עשו עוול לאף אחד? וחיו ביחד נוצרים, מוסלמים, דרוזים ויהודים בצפון, באחווה ובשלווה ובתחלופה של מסחרים, כי אז לא היו משלמים כספים. זה מאוד כואב לי. ובכפר של בעלי, למשל בכפר מנדה, גם אלצו ורצו לאלץ את האנשים של הכפר לצאת מהכפר שלהם, והם לא עשו שום עוול לאף אחד. ורק בזכות איזה שייח שהיה שם עמד, וגם השבילו אותו. זאת אומרת, הדיכוי הזה, הגישה הזו, משאירה צלקת להרבה הרבה דורות, ואי אפשר לגשר עליה.
זאת אומרת, אני עייד לא עשיתי שום דבר, אני אלי לא עשיתי שום דבר, אני לא יודעת מי, נזר לא עשיתי שום דבר, ומנסים בשיטה של דיכוי להכניע אנשים שהם לא עשו עוול לאף אחד. למה צריך להיות דרך, למה צריכה להיות דרך החיים ככה? תודה, תודה. זה נורא כואב. תודה. אז אני, ברשותכם, אני אשאל עוד שאלה, ואחר כך, כי רצינו להשאיר לכם, כאילו, לדיין, אז נעבור לקבוצות הקטנות. השאלה שלי, סנה, אם את יכולה קצת לדבר, איך ההתייחסות של ערבי הנגב לכל השאלה של הסכסוך, לפני, כאילו בשנות, נגיד, עד 77-8, ואחרי, אנחנו יודעים שאחרי הסכם השלום עם מצרים, עוד פעם, כאילו, לקחו עוד אדמות, כאילו, אז איך הם שילמו את המחיר בזמן השלום, אם זה שינה את ההתייחסות שלהם לסכסוך, לפלסטיני-ישראלי? תפדלי. אוקיי, אז אני חושבת שהם... מבחינה גיאוגרפית, בגלל הריחוק הגיאוגרפי, בוא נגיד את זה ככה, של הנגב, משאר מקומות, אז ההקשר הפוליטי היה מאוד חזק לאחר סיום השלטון הצבאי, וראינו באמת הרבה מאוד יוזמות מקומיות ופוליטיזציה של המאבק של ערביי הנגב. צריך להתייחס לזה גם בקונטקסט של תהליכים חברתיים שקרו בחברה, בנגב, ובכלל בכל החברה הערבית. הכניסה של התנועה האסלאמית למפה הפוליטית, וגם האיור שהוביל בעצם להרבה מאוד שינויים חברתיים שעברה החברה. ואנחנו רואים קפיצות מאוד גדולות בין עשורים, אני מדברת על עשורים, אני לא מדברת, כלומר, על תקופות מאוד ארוכות, בין שנות ה-90 לשנות ה-2000 ובין ה-2000 ל... אנחנו רואים פשוט מאוד מהפכה של ממש בתוך החברה הבדואית. היום, בעבר אתה לא יכלת למצוא סטודנטים בדואים באוניברסיטה, היום אתה רואה מאות ואלפים. הייתה, כמו שאמרתי, אז אני קצת אחזור אחורה, אז הייתה כמובן פוליטיזציה של המאבק, ונראה שהייתה דעיכה אחר כך, החל משנות ה-80 ועד שנות ה-2000, ובשנות ה-2000 אנחנו רואים עוד הפעם שיש את החיבור הזה, ובמיוחד, במיוחד, אנחנו ראינו את זה על רקע המאבק בתוכנית פראוור, כאשר הדורות הצעירים התחילו לקחת תפקיד הרבה יותר מרכזי במאבק של ערביי הנגב, וגם עם דעות שהן יותר לאומניות, עם דעות שאומרות אנחנו פלסטינים. אנחנו פלסטינים, המאבק בנגב הוא המאבק של כל הערבים פה, של כל הפלסטינים פה, זה מאבק על הקרקע, זה מאבק על הנרטיב, זה מאבק על ההישארות שלנו ועל הסומות שלנו. וזה גם הוליד את שיתופי הפעולה שנעשו. כי פראוור, המאבק בפראוור היה לא רוכז רק בנגב. הוא התפשט בכל הארץ ובכל החברה. אז זה, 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 זה לא מתייחס באופן ספציפי לשנים ולתקופות, אבל כן יכולים לראות תנודות. ומעין גרף כזה שעולה ויורד, לפי התנאים שאנחנו נמצאים בהם. ואני מתוך ההרגשה שלי, אז אנחנו נמצאים היום על המפה הפוליטית, הרבה יותר קרוב לשנות ה-70 מאשר לשנות ה-90, בוא נגיד את זה ככה. אני יודע שהזמן שלנו ממש דחוס. תדבר, אפשר לשאול עוד שאלה קטנה? ממש קטנה, ואנחנו עושים לקבוצות.
אני השתתפתי אז בהפגנה, באר שבע שתה בפראבר, גם ביקרתי אצל סייח את טורי בלערקי וכולי. אני רוצה לשאול את סנה. אני רוצה להבין שהרי התוכניות הממשלתיות התחילו להגיע, או מה שנקרא הסדרת הבדואים וכולי, שזה בעצם הפקעת אדמות, התחילו להגיע בהתחלת שנות ה-2000, או סוף שנות ה-90, התחלת שנות ה-2000, גם הציגה את זה במצגת. שאלה ששאלתי גם שם, ולא כל כך נעניתי, ואני שואל עכשיו את סנה, למה המאבק להסדרת היישובים, או הכפרים הבלתי מוכרים, לא התחיל לפני? כלומר, למה זה לא התחיל בשנות ה-90, לפני שבאו תוכניות הממשלתיות האלה? זו השאלה. אוקיי, שוקרן. אוקיי, זו שאלה מאוד טובה. בעצם זה כן החל בסוף שנות ה-90, ואנחנו צריכים לזכור שזה מאוד קשור גם כן לאקלים הפוליטי והמשפטי שהיה בארץ באותה תקופה. סוף שנות ה-90 זה בעצם המהפכה החוקתית. אנחנו מדברים על התקופה של ברק בבית משפט עליון, אנחנו מדברים על תקופה שבה ארגוני חברה אזרחית הצליחו להשיג הרבה קביעות משפטיות יפות בזירה המשפטית. הצלחנו על ידי עתירות להקים בתי ספר, מרפאות בתוך הכפרים הלא מוכרים, ובמהלך שנות ה-2000 הצלחנו גם כן להכיר בחלק מהכפרים הלא מוכרים. אז זה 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 מאוד מתחבר ומתכתב עם האקלים שהיה בזמנו, ואני חושבת שזה מה שפרץ, ואנחנו עד היום בעצם מסתמכים על הקביעות האלה שהתקבלו בשנים ההם. היום אם אנחנו רוצים להעביר עתירות כאלה, לא בטוח שאנחנו נצליח באקלים שאנחנו נמצאים בו. אז צריך לשים תמיד את הדברים האלה בקונטקסט של התקופה ושל הזמן ושל מה שקורה. שוקרן סנה, אנחנו עכשיו, שוקרן ג'זילן, מכמל חדיתנה. תודה סנה.